היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז נכנסנו לסרטון הגרלה, סוף סוף, כמה חיכיתי להראות לכן את כל המוצרים שבחרתי. תסתכלו כמה יש לי כאן, אני מקווה שהמצלמה רואה את הכל. אז יאללה, בואו נתחיל. לפני שנתחיל בסרטון ההגרלה, אני רוצה להגיד לכן תודה. תודה מכל הלב, תודה לכל העוקבות והעוקבים, תודה על כל הלייקים, על כל התגובות שמחממות לי כל ערב את הלב. כשפתחתי את הערוץ, לא חשבתי שאני אגיע לכמות כזאת של מנויים ומנויות בערוץ. אני הייתי מסתכלת באינטרנט, ביוטיוב, בדיוק כמוכם, והייתי מחפשת כל מיני דברים, כל מיני כישרונות, כל מיני טכניקות עבודה, ולא ראיתי בישראל ערוץ שמיוחד לציפורניים ועובד בצורה שוטפת. בכל שבוע הרבה סרטונים. ותמיד כל הזמן, במשך כל התקופה שאני בתחום, 15 שנה, תמיד קיבלתי שאלות. והתחלתי עם סרטונים, מי שעוקבת אחריי הרבה זמן, עם סרטונים ממש קלים, עם מוזיקה ברקע, ואני מראה שלבי עבודה עם כיתוביות. ולאט לאט בנות נרשמו, והתחילו להגיד לי, רחלי תדברי, אל תשימי לנו מוזיקה. והתחלתי לדבר, ונפתחתי, וגדלתי יחד איתכן ביחד. כי מי שתלך, למרות שאני לא ממליצה, לראות איך נראיתי לפני בערך 5 שנים, ואיך היו הסרטונים, היא יכולה לראות את השלבים הראשונים שלי ביוטיוב, ואיך התחלתי ולאן הגעתי. כי התקדמתי המון, אני מרגישה, בזכותכן. כי אילולא אתן כותבות לי ומגיבות לי ועושות לייקים, לא הייתי ממשיכה, כי פשוט הייתי אומרת לעצמי, אוקיי, זה לא מעניין אף אחת, אף אחת לא רוצה לצפות בזה, אז סבבה. אבל הצ'אנס הזה שנתתן לי והאפשרות הזאת לתת לכן, כי תכלס, אני מאוד נהנית מהיוטיוב, אני מאוד מאוד אוהבת להכין סרטונים, אני מאוד אוהבת לצלם, אני מאוד אוהבת לצחוק ולשיר ולרקוד ולשתף אתכן בכל מה שעובר עליי, גם במסגרת של העבודה שלי וגם בחיי היום-יום, מאחורי הקלעים, בערוץ הוולוגים. אז כך שהתגובות שלכן תמיד חיממו לי את הלב. ומדי פעם הייתי עושה הגרלות, הפעם אמרתי אני אחכה קצת, כי הייתי מאוד קרובה ככה לסגור מעגל ל-10,000 מנויים בערוץ היוטיוב שלי. וכן, הגענו לזה, אני לא מאמינה. ואני רוצה להגיד לכן תודה, ולתת לכן, כמו שאתן נתתן לי ואתן נותנות לי, לתת לכן בחזרה סל מוצרים, והפעם סל מוצרים של דברים שאני אוהבת, שאני מתחברת, שהם נמצאים אצלי בשולחן העבודה ואני עובדת איתם בשוטף יום יום. ישנם מוצרים שהם גם טובים, אבל אני פחות עובדת איתם, נגיד כמו חותמות, יש לי כל כך הרבה קישוטים, אני לא עובדת איתם, ככה כל מיני דברים קטנים שאני פחות מתחברת. ולכן אמרתי, אני רוצה לעשות את ההגרלה מהלב, מהנשמה, ולכן אני אתן דברים שאני ממש ממש אוהבת. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון ההגרלה. סרטון ההגרלה, השווי של המוצרים הוא 3,000 שקלים, והתנאים להשתתפות בהגרלה, אני אגיד את זה בסוף הסרטון, בסוף כל המוצרים שאני הולכת להראות לכם. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. אז ככה, יש לי כאן, כמו שהראיתי לכם, סל מאוד מאוד גדול של מוצרים, ואנחנו נתחיל עם ג'לים. אז מי שעוקבת אחריי יודעת שאני מחוברת, אש מחוברת לסטפ 1 אהובי. אני יודעת שיש תאורה ולא רואים שום דבר, אבל אני אשתדל באמת ככה להראות עד כמה שניתן. סטפ 1 זה ג'ל בנייה, זה ג'ל שאפשר לעבוד איתו בדיפ ג'ל, זה טכניקת עבודה שהראיתי אותה
לא יודעת, אולי ב-30 סרטונים בזמן האחרון בערוץ, אפשר לעשות עם הג'ל הזה ציפוי לציפורן טבעית, ואפשר לבנות איתו גם ציפורניים, רק לא ממש ארוכות. לארוכות אני ממליצה לעבוד עם הסופט פינק, שהוא גם בילדר, הוא מאוד חזק, הוא מהמם, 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 הגוון שלו, סוף הדרך, והציפורניים ממש חזקות. אז שני הג'לים האלו, אני מאוד מאוד אוהבת אותם, והם פותחים לנו את ההגרלה. המוצר הבא, לא יכול להיות שאני אתן לכם ג'ל בנייה ואני לא אתן לכם מכחול עבודה. זה מכחול עבודה שאני עובדת איתו ואני ממש ממש אוהבת אותו. הוא דק דק דק, אולי אני אראה לכם את שלי, הנה. הוא דק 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 כמו שאתן יכולות לראות, והוא נכנס לי לכל פינה, הנה תראו את הדקות שלו, הוא נכנס לי ממש לכל פינה, במיוחד בזוויות, בצדדים. אני ממש ממש אוהבת אותו. אז גם אותו אני מוסיפה להגרלה. ומאותה חברה, אותם ג'לים, אני מוסיפה עוד שני צבעי ג'ל. וזה צבעי ג'ל שאני מאוד מאוד אוהבת. הראשון הוא ניוד, הוא נקרא Other Perfection. הוא צבע מהמם. ולמה אני כל כך אוהבת אותו? כי הוא מתאים לכל גוון של אור. אתן יודעות, יש כל מיני צבעי ניודים, ולא תמיד הניוד הזה מתאים לגוון אור שלה. לא הייתי שמה לה אותו, הייתי שמה משהו שהוא קצת יותר מחיה את הציפורניים כשמסתכלים על כל כף היד. זה מתאים לכל גוון של אור, ובגלל זה אני כל כך כל כך אוהבת אותו. הגוון השני הוא נקרא Come On Come All, הוא גוון סגול ניוד, אני קוראת לו ניוד, הוא כל כך יפה, הוא כל כך יפה. אני העליתי סרטון איתו ליוטיוב, אבל אני לא בטוחה שפרסמתי אותו, אבל העליתי הרבה ממנו לאינסטגרם והראיתי כמה אני מתחברת לצבע הזה. ולכן תחשבו, מכל הצבעים של הג'לים שיש לי, ואני כל כך אוהבת גם גליטרים, אני כל כך כל כך אוהבת את שניהם, לכן אמרתי, שני אלו אני מכניסה אותם להגרלה. וכמו עם הג'ל בנייה, אז לא יכול להיות שאני אתן צבע ג'ל ולא יהיה מכחול לצבע ג'ל, אז גם מכחול לצבע ג'ל הכנסתי לכם להגרלה. פנס, מי שראתה את הסרטון האחרון שהעליתי לערוץ, פנס לד, כל כך התלהבתי, מוצר חדש על שולחן העבודה, אז ברור שאני אתן את מה שאני אוהבת וגם הוא נכנס להגרלה. החומרים שמקשרים בג'לים, ואני עובדת איתם מתחת לג'ל ואחרי הג'ל, זה הויטה פריימר, מי שמכירה, אוף איזה מעצבת זה התאורה, לא רואים שום דבר. טוב, זה הויטה פריימר, ועתק, כמובן גם הוא נכנס להגרלה, שניהם, בייס רובר, בייס גומי, שהוא בייס מאוד מאוד חזק, הוא טוב גם לציפורן טבעית, וגולת הכותרת, הטופ קריסטל, אני שרופה, שרופה על הטופ הזה, הוא פשוט מדהים. מי שלא ראתה, אני אשים לכם קישור כאן למעלה, את הסרטון שהעליתי על מבחן הטופים, שלקחתי שקית של ניילון ושמתי כל מיני טופים שאנחנו עובדים איתם, של כל מיני חברות בארץ ובעולם, וכשהוצאתי את השקית מהמכונה של ה-UV LED, כל הטופים היו צהובים מלבד הטופ קריסטל, שהוא יצא שקוף ומבריק, הוא גם כמובן ללא ניטרול. הוא פשוט מהמם, הוא סמיך, הוא מבריק, הוא עמיד, יש בו הכל. אתן יודעות, אני... שנייה, מתנצלת. אתן יודעות, אני תמיד בודקת מוצרים על שולחן העבודה, ואני גם מדי פעם מחליפה ומשנה, ורואה מה יותר טוב ממה שהשתמשתי. הטופ הזה, אני לא מחליפה אותו. בדיוק כמו נוזל אקריל שלי, שאני לא מחליפה אותו. 15 שנה אני עובדת עם אותה חברה. הטופ קריסטל הולך להיות בדיוק אותו דבר. את הטופ הזה אני לא מחליפה. כי באמת, באמת הוא עמיד, הוא מבריק. אני מעלה הרבה מאוד דברים באינסטגרם, ואפשר לראות איך הלקוחות חוזרות. וכל הידיים שאני מראה שהן חוזרות מבריקות. פשוט מבריקות. אז זה גם נכנס להגרלה, כי זה מוצר שאני מאוד אוהבת. ג'ל לציור בצבע סגול. אני מאוד אוהבת את הגוון הזה, סגול מהמם לציור, וכמובן שאני אתן לכם גם מכחול לציור. זה מכחול שנקרא אצלי D2. אני יצרתי אותו, אוי לא רואים.
אני יצרתי איתו, תקשיבו, אני פשוט שמתי תאורה חדשה, כי בחורף זה מאוד קשה להתנהל עם האור בחוץ. והתאורה הזאת עושה לי קצת מינוס פה בסרטונים, שאני פעם הייתי עושה ככה והייתן יכולות לראות את המוצר, והיום פחות, אבל אין מה לעשות. אז מכחול D2 הוא מכחול לציור שאני הנדסתי אותו יחד עם שאר המכחולים, השערות שלו ספורות, לא צריך לספר אותו ולא צריך לגזור אותו, הוא מכחול מדהים מדהים לעבודה, במיוחד לציור. מברשת איבוק, אני עובדת איתה על השולחן, אני מאוד מאוד אוהבת אותה, היא מאוד נוחה, היא גדולה, היא רכה מאוד, אבל היא לא גדולה מאוד, לפעמים אני צריכה על השולחן עבודה, רגע, על השולחן עבודה מברשת שהיא תהיה קצת יותר קטנה, כי אני לא צריכה להבק את כל הידיים אלא ציפורן 1-2 כדי לראות מה עשיתי אחרי ששייבתי, ואני ממש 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 אוהבת את המברשת הזאת. יש לי עוד אחת כזאת, היא קטנה יותר, בגלל זה לא שמתי אותה, שמתי אותה כי אותה אני ממש אוהבת, אז גם היא הולכת להגרלה. פצירות, יש כאן פצירה קצת יותר גסה וקצת יותר עדינה, מכל סוג שמתי שניים. ומגי, מגי מגה גטור שאני ממש ממש אוהבת אותה, במיוחד בעבודה בדיפ ג'ל, על אקרילים, על ג'לים, היא משאפת בדיוק כמו שאני רוצה והיא מספיק קשיחה ולא מתקפלת לי או נקרעת לי. שני ג'לים, ג'לים מאוד יפים, לק ג'ל, שאני אוהבת מאוד את הגוונים, אחד גוון כחול חורפי ואחד גוון כחול נצנץ גליטרי, כך שרציתי שתהיה התאמה למי שעובדת עם צבע אחד ולא לשים לכם שני צבעים. הגוונים האלו אני ממש ממש אוהבת, וכמובן שצירפתי לכם את זה לכל ההגרלה. אבני סברובסקי לקישוטים, אנחנו עוברות קצת לקישוטים, אז כמובן ששמתי אבני סברובסקי, וואי כמה שהן מנצנצות, וחבל שאתן לא רואות את זה, אבל מי לא יודעת מה זה אבני סברובסקי, ולא יכול להיות בלי אבני סברובסקי, גם המנקד שהראיתי את זה בסרטון של שיבוצים, כמה הוא נוח וכמה התקדמנו קדימה, ואנחנו לא עובדות, פחות עובדות יותר נכון, עם מנקדים כאלו או מנקדים אחרים שאתן מכירות אותן. הנה מנקד כזה למשל, המנקד הזה הוא מושלם, כי בצד האחד שלו אני בעצם לוקחת את האבנים ובצד השני אני מסדרת את האבן על הציפורן. רק שימו לב, אני מקווה שתוכלו לראות את זה טוב, הנה אתן רואות, החוט שלו פה הוא שבור. למה? כי הוא נפל לי על הרצפה. ברגע שזה נופל על הרצפה זה נשבר פה, ואז קשה לעבוד איתו. אני כבר זרקתי אחד, אתן רואות את השפיץ שזה נמצא, אני מקווה שאתן רואות טוב. אז ממש לשמור על השפיץ, אני בדרך כלל שמה אותו במתקן אצלי כשזה פונה כלפי מטה וזה נשמר כלפי מעלה, אז צירפתי גם אותו עם האבני סברובסקי להגרלה. את הסליל קישוט אני מאוד מאוד אוהבת, כי אני יוצרת איתו כמה דברים מהממים עם פיגמנטים. אפשר לעבוד איתו גם בלי פיגמנטים ואפשר לעבוד איתו עם פיגמנטים. איזה פיגמנטים צירפתי? אז ככה, צירפתי אבקת זיקית, זה בגוונים של ירוק וצהוב. צירפתי עוד אבקת זיקית בגוונים של חום, סגול, זיקית, נו, זה מחליף צבעים. עוד אבקת זיקית אחת גם כן, ועוד אחת אבקת זיקית גם כן, זה סגול כחול מאלף, מאלף, מראה, אבקות מראה, כסף ושחור, השחור, תקשיבו, אין דברים כאלו, הוא מדהים, אבל צריך להיזהר איתו כי הוא מאוד מאוד מלכלך. אז ממש לעבוד איתו בעדינות, אבל המראה סוף הדרך. אז יש כאן כסף ושחור, יש כאן עוד אבקת זיקית מהממת, יש כאן אבקת קלות לבן שימר גליטרי מדהים, עוד אבקת קלות ואבקת גליטרים לג'לים, זה בעצם נצנצים שאפשר לשים אותם על הג'לים, הם גרוסים מאוד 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 דק ונצמדים ונדבקים לג'לים בצורה טובה. אבקת זכוכית, שזה בעצם מדהים שאפשר לשים את זה גם בג'לים וגם באקריל,
פיגמנט חרום ופיגמנט זוהר בגוון ירוק, ושמתי כמובן גם גליטרים, אחד בלבן ואחד בכסף, בלינגים בכסף והפקת פנינה והפקת שלג. אז ככה שסיימנו את כל ההפקות והפיגמנטים, באמת שמתי דברים שאני ממש ממש מתחברת, פוילים, כל הצבעים, יש כאן כסף מט וכסף יותר חזק, יש כאן זהב ויש כאן צבעים שהולכים מהמם, את זה אני שרופה עליו. רואים קצת? כן, הנה הוא, אני מתה עליו. הגוונים כאן זה ירוק, טורקיז וסגול, וסגול בהיר, וזה כל כך כל כך יפה על הציפורן, אני ממש ממש אוהבת אותו. יש כאן בערך 11 פוילים, שאת כל זה אני מצרפת להגרלה. ואיפה תעשו את כל הקישוטים שאתן רוצות ליצור? בחבילה של סטיקים, שגם צירפתי את זה להגרלה. וספוג, ספוג לגבי כל הפיגמנטים שניתן לטבול ולשים על הציפורן. ויש כאן קערית לאבנים, קערית קטנה, אני אראה לכם את זה, איך זה סגור, איך זה פתוח, סליחה, הנה זה נראה ככה, ואני תמיד שמה כאן את האבנים שאני רוצה לשבץ ולוקחת עם המנקד, אז גם את זה צירפתי להגרלה. יש כאן פט קוטנה שאני שרופה עליו, כי הוא לא מוציא סיבים והוא ממש ממש נקי. את הכתר שלי אתן מכירות, שהצגתי את זה בערוץ, שזה בעצם סטנד קטן לשים מכחולים כשאני מקשטת, כשאני עובדת, במקום לשים את זה על השולחן שהוא מכוסה כרגע אבק, אז אני שמה את זה על הסטנד ואז המכחול נשאר נקי. אז צירפתי לכם אחד כזה בכסף, בדיוק מה שאני אוהבת להגרלה. ונמשיך, צוותית למניקור, אני חושבת שזה אחת הצוותיות הכי טובות שעבדתי איתן. הנה הצוותית שלי פה, אתן יכולות לראות, היא קטנה, היא מידה 3 והיא מדהימה, מדהימה, מדהימה. צוותית יקרה, זה לא משהו חד פעמי, והעבודה הייתה פשוט כיפית גם למי שמתחילה בתחום, פשוט תהנה לעבוד עם צוותית כזאת במניקור. קוביות ספוג לציפורן טבעית וראשי שיוף, לא פספסתי גם ראשי שיוף. יש כאן ראש ורוד, ראש אבן ורוד, יש כאן ראש קרחת, קרבי, יש כאן ראש כדורי, ראש עגול, ויש כאן ראש קונוס, קרבי, קרחת. אז אלו היו המוצרים להגרלה. ומה התנאים להגרלה? אז קודם כל להיות רשומה לערוץ. יש כפתור למטה, כפתור אדום, מתחת לסרטון, ללחוץ עליו, רשום עליו, יירשם כמנוי. ברגע שאת לוחצת, הכפתור מתחלף, ואז רשום, רשום כמנוי. לעשות לייק לסרטון, ולמטה בתגובות, לרשום לי שם, משפחה, מאיזה עיר מגורים את, ושאת משתתפת בהגרלה, ומה השם שלך בפייסבוק. כמו רחלי בר מרמת גן, משתתפת בהגרלה, והשם שלי בפייסבוק רחלי בר נייל ארט. זה מאוד מאוד חשוב על מנת לבדוק את כל הדברים האלו, מי תזכה בהגרלה לפי התנאים האלו. הזוכה בהגרלה, אני אכריז עליה באינסטגרם, ההגרלה הזאת תימשך במשך שבועיים על מנת שבאמת אני אתן הזדמנות לכמה שיותר בנות להיכנס ולהירשם אליה. הגרלה פתוחה גם לבונות ציפורניים וגם ללקוחות וגם לחובבות. מה זאת אומרת לקוחות? אם את לקוחה שעושה ציפורניים ואת רוצה לפנק את הבונת ציפורניים שלך או את החברה שלך, אז את יכולה להירשם להגרלה ולקבל סל מוצרים מהממים שאני בתור בונת ציפורניים הייתי מאוד מאוד שמחה לקבל אותו. אז ההגרלה פתוחה לכולן, לא לשכוח את כל התנאים של ההגרלה. אני מאחלת בהמון הצלחה, המון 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 הצלחה לכל המשתתפות או המשתתפים בהגרלה, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. Searching for a longer day.